לכן, אתם שומעים? כשאברהם אבינו נכנס לבריתו של הקדוש ברוך הוא, מה היה הדבר הראשון? הוא רצה לעשות טובות למישהו. הוא לא יכול להתאפק. הקדוש ברוך הוא הוציא חמה מן העתיקה, ואברהם יושב פתח האוהל, מרפס לעשות טובות. משה רבנו, במה הוא זכה? ויצא משה אל אחיו, רוצה לעשות טובות. ובכן, אני רוצה לגמור את הסיפור, לספר לכם עוד דבר על רב קלינימוס קלמן. ואני זכיתי לשמוע את זה מפי יהודי שזכה להישאר בחיים. זה כבר היה שמחת תורה האחרון בגטו בוורשה. כולם היו חצי מתים, כולם היו שברי שברים. מי יש לו כוח לקרות בשמחת תורה? וגם היה אסור לקרות. הם ימח שמם הכריזו מי שרוקד בשמחת תורה יאנשו אותו. אבל מי רוצה לקרות? אבל רבינו הקדוש פיאס הצנה, הוא אמר לכולם שהוא מצא איזה מרתף תחת בית לגמרי, לגמרי נחרב. שם יש מקום בשביל 5,000, והוא מזמין לכולם להקפות בשמחת תורה. ואתם יודעים, רבותיי, אצל הרבה צדיקים כל החסידים רקדו, אבל בקוז'ניץ, גם בסאנס, אבל עיקר בקוז'ניץ, רק הרבה רוקד. רק הרבה רוקד. אבל כבר כשרואים את הרבה רוקד, הוא מלא את הנשמה שלך, זה מקום שלא היית מגיע עם הרוקדים שלך. ויהודי הזה סיפר, אני באתי למטף ולעצם חתורה, ואתם חושבים שהיו שם 5,000? היו שם 20,000, צפופים משעוד ליה, צפופים. וכל אחד מספר לשני מי מת, מי לא מת, מי חצי מת, מי רבע מת, את מי לקחו לאושוויץ, מי חולה, כל מיני דברים רעים. ואני חשבתי לעצמי, מדוע, בשביל מה באתי לשמוע את זה? יש לי מספיק בבית. וגם, האמת אגיד לכם, אני לא מאמין בלוקים. אני כבר הפסקתי להאמין בתורה, אז מה באתי כאן לקרות עם התורה? כמעט רציתי כבר לצאת, אבל לא יכולתי. ונדע, פתאום יצא קול שהרבי לא בא. ביום שני של חג סוכות נבח, הגו את הבן הקדוש שלו, אל המלך. הרבי לא יכול לבוא לקרות. כן, כן, הוא בא. אחד אמר, הוא לא בא. אחד אמר, הוא בא. אחרי כמה דקות, שוב, מי שומע, הרב בטח לא יבוא, בושן הרבה הרגו גם את אשתו וגם את קלתו, אשתו של בנו הקדוש רב למלך, הוא בטח לא יבוא. לא, לא, הוא כן בא, הוא לא בא, הוא כן בא. בינתיים אנחנו בגיהנם הכי תחתון, מלא ייאוש, ממש ייאוש, כמו שלא היה בעולם. פתאום נפתחה הדלת. רבינו הקדוש, רב קלינימוס קלמן, שמו הקדוש, יהי זכרו ברוך, הוא נכנס למרתף, התחיל לשיר. באותה הרגע הוא הדליק את הנשמות שלנו, כולנו כמו איש אחד היינו מוכנים למסור את נפשנו למען הקדוש ברוך הוא, למען עם ישראל. אני האמנתי בכל מילה שכתובה בתורה, וכולנו כמו אחד ענינו לו, היי בונו השם, אבא בונו.
שמעת נשמלה? שמעת דרי? היה פעם יהודי אחד בשם רגלון מסקלמן, שהוא לקח אלפי נשמות ועם כשול תוך שנייה הנה אותם עד שמש מים בואו